פתרון בגרות קיץ, שנת 2022, שאלון 582, הסרטון לנוחיותכם מחולק לפרקים, אם אתם צריכים את שאלה 3, אתם יכולים ללכת לפרק מספר 3. אם אתם חדשים פה, תעשו סאבסקרייב, כאן אילון פרץ מלבל אפ, בואו נעלה אתכם רמה. שאלה מספר 1, נתונים שני מעגלים המשיקים זה לזה מבחוץ. מרכז של מעגל 1 הוא בנקודם, ומשוואתו x מינוס a בריבוע ועוד y בריבוע שווה r בריבוע. זה אומר שמרכז המעגל יהיה על ציר x, כי אין לי שום דבר בסוגריים עם ה-y, והיו פרמטר חיובי. וגם מרכז המעגל השני ימצא על ציר x, רק כאשר ה-x שלו הוא 14, אז ה-y יהיה 0. אורכו של הקטע המחבר את מרכזי המעגלים הוא 9, והיחס בין אורכי הרדיוסים, וכאשר הרדיוס של המעגל הזה גדול מהרדיוס של האחר ביחס של 1 ל-2, והם רוצים שנמצא את משוואת המעגל שמרכזו אין ואת שתי אפשרויות למשוואת המעגל שמרכזו אין. אז בואו רגע נעשה איזושהי סקיצה, נראה מה קורה פה. ניקח איזשהו מעגל קטן כלשהו. בואו נגיד יש פה עוד מעגל שהרדיוס שלו גדול יותר. נגיד בערך ככה. קצת יותר קטן. יפה, אז המעגל הגדול בעצם הרדיוס שלו זה R הגדולה, והוא ממוקם ב-14,0, זאת R גדולה, והמעגל השני ממוקם ב-A0 עם R קטנה, או ב-A0 עם R קטנה פה. אני יודע ש-A היא חיובית, אז זה יכול לבוא מימין ל-14 ומשמאל ל-14. יפה, אז גם פה אני יודע שזה, פה יש לי R גדול, פה יש לי R קטן, ואני יודע ש-R גדול ועוד R קטן סך הכל ביחד שווה 9. אבל בגלל גם שאני יודע שהיחס הוא 1 ל-2, כלומר R הגדול גדול פי 2, אני יכול להגיד בעצם, אני אקטין את המחק, זה שווה ל-2R קטן. ולכן 2R ועוד R שווה 9, כלומר 3R שווה 9, ולכן R שווה 3. עכשיו אם R שווה 3, אז פה זה 6 ופה זה 3. אז משוואת המעגל הראשון זה x מינוס 14 בריבוע ועוד y בריבוע שווה 6 בריבוע. ו-14 ועוד 9 ימקם אותי ב-14 ועוד 9 23, אז אופציה אחת למעגל הראשון, קודם כל את מעגל n אני מצאתי, ועכשיו יש לי שתי אופציות למעגל m, שזה x מינוס 23 בריבוע ועוד y בריבוע שווה לרדיוס שזה 9, רדיוס בריבוע, ו-x מינוס, אם אני הולך מ-14, 9 אחורה, אני אקבל את המעגל הזה. אז את א' סיימתי ואומרים לי ש-a קטן מ-14. אם a קטן מ-14, המעגל הזה לא רלוונטי, ונשארתי עם a שווה 5. כלומר זה לא קיים וזה המעגל שלי. יפה. אז סרטטתי במערכת צירים אחת סקיצה של שני המעגלים ושל כל המשיקים המשותפים. אז אני צריך לסרטט גם משיקים משותפים. יש לי פה משיק משותף, שאם אני אלך 3 ימינה, אז x שווה 8. יכול להיות לי משיק משותף שיעבור ככה, וישיק לשני המעגלים. נניח בערך ככה. יכול להיות לי עוד משיק משותף פשוט יורד מכאן. אז יכול להיות לי 3 משיקים משותפים לשני המעגלים. אז גם סרטטתי את 3 המשיקים. נניח שזה ככה. ואני צריך למצוא משיקים משותפים, סבבה, ובג' מצאו את משוואת המשיק העובר בנקודה המשותפת לשני המעגלים, אז x שווה 8 כבר מצאנו. ד' הישר mx מינוס y ועוד n הוא המשיק המשותף לשני המעגלים, מצאו את m ו-n, את שתי האפשרויות. אז בעצם זה יכול להיות הישר mx מינוס y ועוד n שווה ל-0, או הישר הנמוך יותר. אז אני צריך למצוא את שתיהם. עכשיו, בגלל שיש לי כבר את הרדיוס של המעגל, אז אני יכול לעשות מרחק. מרחק תמיד בא ב-90 מעלות, וגם אני יודע שהמרחק של הנקודה מהישר הוא 6, וגם המרחק פה הוא 3. עכשיו, פה זה קצת טריקי. אני רוצה להעיר פה כמה דברים חשובים. אחד, אני הייתי מעדיף להציג את זה כמינוס mx פלוס y מינוס n, כלומר להפוך את הכל, כאשר המקדם של ה-y יהיה חיובי, כי ככה אני יודע שאם הנקודה מתחת אז הדיסטנס יצא שלילי, ואם הנקודה היא מעל אז הדיסטנס יצא חיובי. אז יש לי פעם אחת את המינוס x ועוד y מינוס n שווה ל-0, שהפכתי את הכל כפול מינוס 1.
והערה שנייה זה שמפה הייתי יכול לעשות את הנוסחה של מרחק נקודה מהישר בשני מצבים. אחד, הייתי יכול להגיד שזה הנוסחה הזאת, חלקי שורש m בריבוע ועוד אחד, או הייתי יכול להתייחס לזה כאל המשוואה הזאת, חלקי a בריבוע ועוד b בריבוע, שזה בעצם אותה נוסחה, כי המקדם של ה-x פה הוא a, והמקדם של ה-x פה הוא מינוס m, אבל מינוס m בריבוע זה m בריבוע, והמקדם של ה-y פה הוא 1, אז זה פה 1. אותו דבר אם הייתי עובד במשוואה הזאת, כי גם המקדם פה ה-a הוא מינוס m, אני אעשה אותו בריבוע, אני אקבל m בריבוע, ואם אני אשים ב-b, המקדם של ה-y בעצם הוא 1, אז אני אקבל 1. כלומר, זאת הנוסחה, זה לא משנה בעצם איך אני עובד. עכשיו שהבנו את זה, בוא נתקדם. אז אני רוצה בעצם להשתמש בשני משוואות. אחד, המשוואה של המרחק של הנקודה הזאת, שהוא 6, והמרחק של הנקודה הזאת, שהוא 3. יש לי נעלם m ונעלם n, ואני אמור למצוא אותם. אז בוא נתחיל, נגיד, עם המשיק העליון. יש לי את הנקודה 5-0, שזה הנקודה הזאתי. הדיסטנס הוא 3, והישר שלי זה מינוס mx ועוד y מינוס n שווה ל-0. אז אני אציב בנוסחה. אז זה מינוס 5m ועוד y כפול, כאילו אני מציב ב-y 0, אז זה 0 מינוס n חלקי שורש של m בריבוע ועוד 1. ובגלל שזה הישר שנמצא מעל הנקודה, אז אני אגיד כרגע שזה מינוס 3, ובשביל לסדר את זה עוד טיפה, אני אהפוך את הכל לפלוס. עכשיו בואו נסדר את המשוואה השנייה. יש לי 14, 0 ו-6. יש לי את הנקודה 14, 0, שזה מרכז המעגל. דיסטנס, שזה הרדיוס הגדול יותר, 6. ועדיין יש לי את אותה משוואה, אז אני עוד פעם אציב מינוס m כפול 14. ה-y עוד פעם 0, מינוס n, חלקי שורש m בריבוע. ועוד 1, וכל זה שווה ל-6. אבל לא 6, למינוס 6, כי אמרנו נקודה נמצאת מתחת, אז אני כבר יכול לסדר את זה לפלוס. אז בואו רגע נסדר את שתי המשוואות. יש לי 5m ועוד n שווה ל-3 שורש m בריבוע ועוד 1. המשוואה השנייה, 14m ועוד n שווה 6 שורש m בריבוע ועוד 1. אני חושב אולי שזה דרך מעניינת שאני אוכל לסדר את זה בצורה יותר נוחה, אז אני חושב שאולי השיטה הכי טובה יהיה לחסר משוואות, כי ככה אני אשאר בעצם רק עם m'ים. אז אם אני אחסר את המשוואות, אני אקבל פה 9m, ה-n וה-n יצטמצם. 6 פעמים השורש פחות 3 פעמים השורש משאיר אותי עם 3 פעמים השורש. אני רוצה לחלק ב-3 סתם בשביל לא להתעסק עם מספרים מעצבנים. ואני אעלה בריבוע. עכשיו עוד הערה. שאני מעלה בריבוע, אז אני בעצם מוסיף פתרון, או לפחות מסתכן בלהוסיף פתרון. זה אומר שאנחנו מעלים בריבוע, אנחנו רוצים לבדוק בעצם אם התשובה שקיבלנו היא תשובה אמיתית. אני רגע ימחיש את זה. אם למשל יש לי x שווה 2, ואני עכשיו מחליט לעלות בריבוע, אז אני אקבל x בריבוע שווה 4. הוספתי לעצמי פתרון. אם אני אעשה שורש, אני אקבל פתאום שני פתרונות, למשוואה שבמקור שלה בכלל הייתה עם פתרון יחיד. ומינוס 2 זה לא פתרון של המשוואה. בגלל זה אנחנו חייבים לוודא. כלומר, גם אם אני לא הוספתי, אבל לא עשיתי את הבדיקה, אני עדיין אאבד נקודות. אז זה מאוד חשוב שנעשה את הבדיקה הזאת. אז יש לי פה 9m בריבוע שווה ל-m בריבוע ועוד 1, 8m בריבוע שווה 1, m בריבוע שווה שמינית, ולכן השיפוע הוא פלוס מינוס 1 חלקי שורש 8, אבל אני רוצה לבדוק את זה. עכשיו, אם אני אציב את זה בשביל בדיקה, אז אני צריך להציב את זה לפני שהעליתי בריבוע. כלומר, אני רוצה להציב את זה, נניח פה עוד לא העליתי בריבוע. עכשיו, אם אני אציב פה את המינוס 1 חלקי שורש 8, זה לא יכול להיות, כי 3 כפול מינוס, זה אומר שהמספר הזה יצא שלילי, בזמן שהשורש הזה לא יכול לפלוט מספר שלילי. שלילי לא יכול להיות שווה לחיובי. אז התשובה שאני אקבל זה רק 1 חלקי שורש 8, זה השיפוע שלי. עכשיו אני רוצה לגלות את ה-n, אז אני יכול להציב אותו, בוא נציב אותו במשוואה הזאת. אני יודע שה-m שלי הוא 1 חלקי שורש 8, אז 5 כפול 1 חלקי שורש 8 ועוד n שווה ל-3 שורש m בריבוע, זה 1 חלקי שורש 8 בריבוע ועוד 1. 5 חלקי שורש 8 ועוד n שווה ל-3, 1 כפול 8 ועוד 1 זה בעצם 9, אז אני יכול לעשות ככה, ואני רוצה אולי להכפיל הכל בשורש 8, אז 5 ועוד שורש 8 n שווה ל-3 כפול שורש 9 שזה 9,
שורש 8n שווה ל-9 פחות 5 זה 4. שורש 8 זה 4 חלקי 2 שורש 2. זה מצטמצם, זה יוצא שורש 2. אז יש לי בעצם עכשיו m ויש לי גם n, אז אני כבר יודע את משוואת הישר שלי. אז אני יכול להגיד שזה מינוס 1 חלקי שורש 8 x ועוד y, ובגלל שה-n שלי יצא שורש 2, אז מינוס שורש 2 שווה 0. בוא רגע נסדר את זה סתם שלא נוח לראות את זה. y שווה 1 חלקי שורש 8 x ועוד שורש 2. הישר הזה בעצם זה הישר העולה. זה y שווה 1 חלקי שורש 8 x ועוד שורש 2, שהוא חותך את ציר ה-x באזור החיובי. ובאותו אופן כמו שעשיתי עכשיו, פשוט לעשות את הכל מההתחלה, אבל במקום שפה יהיה פלוס, אז זה יהיה מינוס. ואז אנחנו נקבל את אותו ישר בדיוק, פשוט אנחנו נקבל מינוס 1 חלקי שורש 8 x מינוס שורש 2. עכשיו אנחנו לא יכולים להסתמך פה על איזושהי סימטריה או משהו כזה, אנחנו באמת נצטרך להראות את כל הדרך, במיוחד אם אנחנו בבגרות ואנחנו לא רוצים לקחת סיכונים. אז מצאתי את משוואת המשיק, את שני האפשרויות, נתונים שני מעגלים אחרים, המשיקים זה לזה מבחוץ. משוואת המעגלים הם בלה בלה בלה, אני רואה שיש להם את אותו רדיוסים, הרדיוס הקטן הוא 9, הרדיוס הגדול הוא הרדיוס בריבוע 36, וערכי הרדיוסים, R קטן ו-R גדול, זהים לאלה שמצאתם בסעיף א', האם ייתכן כי שני הישרים שאת משוואתם מצאתם בסעיף ד', משיקים גם למעגלים האלה. אם כן, מצאו את T ואת K. אז בואו רגע נחשוב על זה שנייה. נניח שיש לי את, טוב, יש לי את שתי המשיקים שזה המשיקים האלה, נניח שזה שני המעגלים הראשונים, ויש לי עוד שני מעגלים שמשיקים זה לזה פה. וזה ציר ה-X. אז יש לי את הישר הראשון שהוא y1 חלקי שורש 8 x מינוס שורש 2, ואת y שווה מינוס 1 חלקי שורש 8 x ועוד שורש 2. רק אבדה את עצמי, 1 חלקי שורש 8 x סליחה פה ועוד שורש 2, ופה זה היה מינוס שורש 2. אז 1 חלקי שורש 8 x מינוס שורש 2. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לבדוק האם ייתכן שיש בעצם עוד מעגלים שהרדיוס שלהם הוא זה. זה היה לי פה 5 ו-14. עוד מעגלים שבעצם המשיק הזה הוא משיק להם בנקודות מרכז אחרות כאשר הרדיוס שלהם הוא שווה. כלומר, הרדיוס פה גם יהיה 3, הרדיוס פה גם יהיה 6. אז אני רוצה אולי למצוא איזשהו מצב שתתקיים סימטריה, ואז למצוא את הנקודה. אז קודם כל בואו נשווה את שני את שני המשיקים שלנו. ואז יצא לי פה 2 חלקי שורש 8 x. אם אני אחבר אותם, שווה למינוס 2 שורש 2. נכפיל בשורש 8, אז 2 x שווה למינוס 2 כפול שורש 2 כפול שורש 8 זה 16, זה יוצא 4. מינוס 8 x שווה מינוס 4. אז אני יודע שהישרים חותכים פה במינוס 4. עכשיו, זה אומר שהמרחק מפה לפה יהיה 9, ומפה לפה גם יהיה 9. אז אני רוצה גם ללכת פה, ולייצר איזשהו מצב של סימטריה, ולבדוק בעצם אם המצב הזה באמת מקיים את מה שאני רוצה, שהמעגלים האלה גם ישיקו לאותו משיק. אז זה יצא פה מינוס 13, שזה מינוס 4 מינוס 9, ואם אני אלך עוד 9 אחורה, זה מינוס 22 מ-0. עכשיו, אני רוצה להוכיח ששני המעגלים האלה משיקים לשני הישרים. אז אולי הדבר הכי טוב לעשות הוא לקחת את המעגל הזה פה. ואני יודע שאם הישר הזה משיק למעגל, אז המרחק חייב להיות 3, כי בין ישר למשיק קודם כל יש 90 מעלות. וגם המרחק יהיה המרחק של הרדיוס, כלומר הוא בדיוק ייגע במעגל, ככה שהמרחק יהיה פה 3. אז אני אעשה מרחק נקודה מהשר למינוס 13,0, ואני אעשה עוד פעם מרחק נקודה מהשר למינוס 22. ואם גם המרחק פה יהיה 3 וגם המרחק יהיה פה 6, זה אומר שבעצם המשיק משיק לשני המעגלים, כי הוא שומר בדיוק, הוא נוגע פה ונוגע פה, ככה שהמרחק הוא בדיוק המרחק של הרדיוס ממרכז המעגל. אז אני רק ימחיש עם אחד מהם. ניקח את הנקודה מינוס 13, 0. אני יודע שהרדיוס, המרחק אמור לצאת 3, אני כרגע
אבל נניח שאנחנו עוד לא יודעים את זה, כי אנחנו לא יודעים שבעצם הם משיקים. אז אני ארשום את זה ככה, פלוס שורש 2, אני מעביר את שתיהם אגף, ואני רוצה לעשות מרחק נקודה מהשאר, אז אני פעם אחת אציב את המינוס 13, מינוס 13 חלקי שורש 8, ועוד 0 ועוד שורש 2 חלקי שורש של m בריבוע, שזה 1 חלקי 8, המקדם של ה-x, ועוד 1. אני אציב את זה במחשבון, עכשיו אני רק אגיד לפני שאני מציב במחשבון שזה אמור לצאת מינוס 3 כי הנקודה נמצאת מתחת לישר ואני וידאתי שה-y יהיה חיובי. אז אני אמור לקבל מינוס 3 אם אני צודק. וקיבלתי מינוס 3, מעולה. אז אני כבר יודע שהישר הזה משיק למעגל הזה. אז עכשיו נעשה את אותה בדיקה ונעשה את אותה בדיקה כמה פעמים גם לגבי המשיק הזה. ואז אני יודע שזה באמת מקיים את המשוואה. וסיימנו את השאלה. שאלה 2. וקטורים, נתונות 4 נקודות הנמצאות באותו המישור A, B, C ו-D, P הוא פרמטר, הפין שלי ממוקם פה, ואני צריך למצוא את משוואת המישור A, B, C, D. עכשיו בשביל למצוא את המשוואה של המישור, הם בעצם מדברים איתי על AX ועוד BY ועוד C, Z ועוד D. אף אחד לא אמר לי הצגה פרמטרית, אז אני אלך להצגה הזאתי. אבל בשביל להגיע להצגה הזאת, אני רוצה קודם כל באמת להגיע להצגה הפרמטרית, ואז משם להתחיל לעשות מכפלות. אז בואו קודם כל נתחיל עם, נגיד, הוקטור BC. הוקטור BC יהיה מ-B ל-C, זה אומר 1 פחות 7 זה מינוס 6, מינוס 1 מינוס 5 זה עוד פעם מינוס 6, ו-2 פחות 5 זה מינוס 3. בואו נסדר אותו, נחלק הכל במינוס 3. 1, 2, 2. אז יש לי וקטור 1, ובואו נעשה גם את הוקטור CD. הוקטור CD זה מינוס 2 מינוס 1, אני עושה D פחות זה, מינוס 2 מינוס 1, 5 פחות מינוס 1 זה 6, ומינוס 4 מינוס 2 זה מינוס 6, שוב אני אחלק אותו במינוס 3. 1, מינוס 2, 2. יפה, אז יש לי שתי וקטורים. ואני גם יכול להציג את המישור כהצגה פרמטרית, אבל אני לא צריך לתרוח עכשיו ולעשות את ה-B ועוד T של הוקטור ועוד S של הוקטור האחר, כי אני גם ככה רוצה להגיע למשוואה. ולהגיע למשוואה יש לי שתי דרכים. ואם אני רוצה להגיע למשוואה, אני יכול לעשות קודם כל A, B, C כפול 2, 2, 1 שווה ל-0. אני דרך אגב לא אוהב את הדרך הזאת כל כך, לדעתי קצת יותר ארוכה ברוב המקרים מאשר מכפלה וקטורית, אז אני אעשה את שתי המקרים. אז אנחנו נפתור את זה בשתי דרכים. פעם אחת אני אחשב שזה יוצא 2A ועוד 2B ועוד C שווה ל-0 ו-A מינוס 2B ועוד 2C שווה ל-0. בואו נחבר את המשוואות. אז 3A זה B ומצטמצם לי, C ועוד 2C זה 3C, אז A שווה למינוס C. אז אני כבר יכול להגיד שזה מינוס C, זה C. בואו נביע רק את B. אז אם a שווה למינוס c, אז זה מינוס 2c. אז 2b ועוד c מינוס 2c זה מינוס c שווה ל-0, 2b שווה ל-c, b שווה ל-c חלקי 2. ואני אכפיל את הכל ב... קודם כל אני אחלק ב-c, כי אני לא רוצה לעבוד עם פרמטרים, אז זה יהיה פשוט חצי ו-1, ועכשיו אני יכול להכפיל ב-2, מינוס 2, 1, 2. ובגלל זה המישור שלי יהיה AX, שזה בעצם מינוס 2X ועוד Y ועוד 2Z פלוס D שווה ל-0, ואם אני רוצה לגלות את ה-D אני אציב נקודה על המישור, למשל 755 או 1 מינוס 1, 2 שנראה לי אפילו יותר קל, אז בואו נציב את הנקודה 1 מינוס 1, 2. תכף אני אעשה את זה בדרך השנייה. מינוס 2 כפול 1 זה מינוס 2, ועוד y כפול מינוס 1 זה מינוס 1, ועוד 2 כפול 2 זה 4, פלוס d שווה ל-0. מינוס 3 ועוד 4 זה 1, ולכן d שווה מינוס 1. אז המשוואה שלי תהיה מינוס 2x ועוד y ועוד 2z, מינוס 1 שווה ל-0. עכשיו זה עניין של העדפה, אבל אני קצת פחות אוהב לעבוד. ככה אני אוהב לקחת את שתי הוקטורים, ופשוט לעשות מכפלה וקטורית, זה נראה לי הרבה יותר פשוט מאשר להכפיל את הכל ב-A, ב-B, ב-C, משוואה שתי נעלמים, ולחלק, זה נראה לי סתם מתסבך.
אז אני קודם כל רוצה לגלות את ה-X, וה-X הוא בעצם שאני מתעלם משתי אלה, ואני מכפיל את זה בזה ואת זה בזה. אז אני אעשה 2 כפול 2, פחות 1 כפול מינוס 2, שזה בעצם מינוס 2. אם אני רוצה את האמצעי, אני מתעלם ממנו, ואז אני מכפיל בהצלבה את ה-2 כפול ה-2, שזה יוצא, ואני חייב לשים מינוס לפני שאני מתחיל, אז 2 כפול 2 זה בעצם 4, מינוס 1 כפול 1, ואחרון אני, שזה ה-Z, אני מתעלם מה-Z. ואם אני מתעלם מה-Z, אז יהיה 2 כפול מינוס 2 זה מינוס 4, ומינוס 2 כפול 1 זה מינוס 2, וקיבלתי 4, ומינוס מינוס 2 זה יוצא 6, 3 במינוס, ומינוס 6. אני אחלק הכל במינוס 3, ואז זה יצא מינוס 2, 1, 2. בוא נראה כשקיבלנו את אותו דבר, גם פה מינוס 2, 1, 2. אז אני יכול שוב להגיד מינוס 2x ועוד y פלוס 2z פלוס d שווה ל-0, ושוב, בשביל לגלות את ה-d אני אציב איזושהי נקודה. אבל כבר יש לנו את המשוואה, אז אנחנו יכולים לעצור כאן. יופי, אז מצאתי את משוואת המישור ABCD ואני רוצה לחשב את ערך הפרמטר P. אז מה שאני יכול לעשות, אני פשוט אציב את הנקודה 4P מינוס 1 במישור ונגלה את P, אז יהיה לי מינוס 2 כפול 4, ועוד ב-Y אני אציב את ה-P, ועוד 2Z שזה 2 כפול מינוס 1, מינוס 1 שווה ל-0. זה יוצא מינוס 10, מינוס 11, פי שווה 11, וסיימתי את הסעיף הזה. ונמשיך לאחד הבא. הוכיחו כי המרובע A, B, C, D הוא ריבוע. טוב, אז אם אני רוצה להוכיח שהמרובע A, B, C, D הוא ריבוע, אז אני צריך קודם כל להוכיח... בוא נסתכל על זה רגע. אני רוצה להוכיח שיש לי פה ישרים מקבילים, אני רוצה להוכיח שהצלעות שוות ושגם מאונחות. אז בוא נניח שזה A, B, C, D. וגם משהו חשוב, אני רוצה לוודא שבאמת C לא נמצאת על הישר A, B, וש-D לא נמצאת על הישר A, B גם. כי אם הן נמצאות על אותו ישר, אז זה מן הסתם לא יכול להיות ריבוע. מה שכן, אני כן יכול להגיד שאם הוקטור BC מונח לוקטור AB, אז ה-C בוודאות לא תהיה על אותו ישר, כי היא יוצרת עם BC זווית 90 מעלות, אז היא לא יכולה להיות על הישר AB, אז אני יכול להתחמק מזה בעצם שאני מוצא את ה-90 מעלות. אז אני אגלה את הוקטור AB. הוקטור AB זה בעצם 7 פחות 4, 5 פחות 11 מינוס 6 ו-5 פחות פחות 1, 6. ואת הוקטור CD כבר מצאתי שזה 1 מינוס 2, 2. אז אני רואה שאם אני אחלק את כל הוקטור הזה במינוס 3, לא במינוס 3, ב-3, אז באמת אני רואה שיש לי את אותו כיוון. אז מהבחינה הזאת זה בסדר. ולגבי BC, שכבר מצאתי כבר את BC, וקטור BC זה מינוס 6, מינוס 6, מינוס 3. ואני רוצה לבדוק אם הוא מקביל ל-AD. אז AD זה מינוס 2, מינוס 4 זה מינוס 6. 5 פחות 11. עוד פעם מינוס 6 ומינוס 4. מינוס 1 זה בעצם מינוס 3, אז זה נכון, מינוס 4, מינוס 2, מינוס 4, מינוס 6, 5 פחות 11, מינוס 6, ומינוס 4, מינוס מינוס 1 זה מינוס 3, והווקטור השני באמת הכל פה בפלוס עם 2, 2, 1, ובאמת אם אני אחלק את כל זה במינוס 3, אז אני אקבל את אותו וקטור. אז קודם כל אני יודע שהם מקבילים. עכשיו מה שכן, אני רוצה גם להוכיח שהמרחקים בין הנקודות שוות. אז אם אני אעשה מרחק בין A ל-B, אפשר להתייחס לזה כאילו לא צמצמתי את הוקטור הזה, 6, 6 ו-3, אז זה 36, 36, 72 ו-9, זה 81. אז הוקטור 1 הוא 9, גם הוקטור האחר שבדקתי הוא יהיה 36, 36. קיצר, נעשה את אותה בדיקת מרחק ללא צמצום מכל הנקודות, לפי הנוסחה של... שורש A בריבוע ועוד B בריבוע ועוד C בריבוע, אני רואה שכל הצלעות שוות, אני רואה שכל
הישרים מקבילים, אבל רק נותר לי לבדוק שבאמת מתקיים 90 מעלות. אז אני אעשה את הוקטור AB שגיליתי אותו, כפול הוקטור BC. איפה הוקטור BC? הוקטור BC זה פה. אז בוא ניקח אפילו, בוא נראה אם יש לי משהו מצומצם. ניקח את CD או את BC שזה 221. ומה גיליתי שאנחנו ל-BC? נגיד DC. נכון, BC ו-DC. בואו נשווה אותם ל-0. אז 2 כפול 1 מינוס 4 פלוס 2 שווה ל-0, מתקיים 90 מעלות. אז מרובע שכל צלעות שוות פלוס הצלעות שלו מונחות זה לא זז, הוא ריבוע. או מעוין בעל זווית ישרה, הוא ריבוע. יפה. הנקודה S היא קודקוד של פירמידה SABCD שבסיסה הוא ABCD, אז נניח שיש לי פה איזושהי נקודה S וזאת פירמידה, והמקצוע SC מונח על הישר הזה, ונתון כי נפח הפירמידה הוא 81. עכשיו, אני יודע כבר שהבסיס הוא 81. איך אגב, אם מעניין אתכם איך הגיעו שדווקא נפח פירמידה מתחלק ב-3, אז עשיתי סרטון נחמד על זה. אז אתם מוזמנים לראות. ואם אני יודע שזה שווה 81, אז אני יכול להגיד ששטח הבסיס 81 כפול הגובה חלקי 3 שווה לנפח הפירמידה שהוא בעצם 81. אז אם אני אכפיל פי 3, 81H שווה ל-81 כפול 3, נחלק ב-81, H שווה 3. זה אומר שפה המרחק של הנקודה S מהמישור חייב להיות 3. והמקצוע SC מונח על הדבר הזה, ואני רוצה למצוא את שיעורי הנקודה S, שתי אפשרויות. עכשיו, למה זה בעצם שני אפשרויות? כי S יכולה להיות ממוקמת מעל המישור, והגובה יהיה שווה 3, והיא גם יכולה להיות ממוקמת מתחת למישור. אז בואו ניתן איזושהי נקודה כללית. הנקודה הכללית של S תהיה 0 ועוד T, אז זה T. מינוס 4 ועוד 3T ו-1 ועוד T. זו הנקודה הכללית של S. ויש לי את הנוסחה של מרחק נקודה ממישור. שאני יודע שזה יוצא 3 וגם יש לי את הנקודה הכללית. וגם יש לי את משוואת המישור. משוואת המישור, אני מצאתי אותה פה. אז אני יודע כבר שזה מינוס 2x ועוד y ועוד 2z מינוס 1 חלקי שורש של a בריבוע ועוד b בריבוע, וכל זה שווה ל-3. אני אשים לזה פעם אחת פלוס ופעם אחת מינוס, וגם יש לי את ה-x'ים שאנחנו גם הבנו אותם. בואו ניקח אותם למטה שיהיה לי רק נוח. ניקח את זה לפה. אז אני אציב את הנקודה, מינוס 2 כפול t ועוד y שזה בעצם מינוס 4 ועוד 3t, ועוד 2 כפול z שזה בעצם 1 פלוס t, וכל זה חלקי שורש 9 שווה פעם אחת 3 ופעם אחת מינוס 3, אז תכף נסדר את זה. זה יוצא 2 ועוד 2t, 2t, 3t, פחות 2t זה 3t, מינוס 4. פה היה מינוס 1, שכחתי אותו. מינוס 4, מינוס 1 ועוד 2 זה מינוס 3, חלקי 3, אז פעם 1 שווה 3, ופעם 1 זה שווה מינוס 3. אז פעם 1, 3t מינוס 3 שווה 9, כי הכפלתי ב-3, ו-3t שווה 12t שווה ל-4. ופעם 1, 3t מינוס 3 שווה למינוס 9, כלומר 3t שווה למינוס 6, ואז t שווה מינוס 2. אז גיליתי את שתי התאים, בואו נראה מה הם רוצים ממני. מצא את שיעורי הנקודה S שתי אפשרויות, אז אם ה-T שלי הוא פעם אחת 4, אז זה יהיה 4. מינוס 4 ועוד 3 כפול 4 זה מינוס 4 ועוד 12, כלומר 8, ו-1 ועוד 4 זה יוצא 5, אז יש לי נקודה 1, 5 שיכולה להיות S, והנקודה השנייה כאשר ה-T הוא מינוס 2, זה יכול להיות מינוס 2, מינוס 4 ו-3,
מינוס 6 מינוס 4 ועוד 3 כפול מינוס 2 ו-1 פחות 2, אז זה שני הנקודות שלנו. ונתון מישור נוסף פאי המאונח למקצוע SC. מצאו את הזווית שבין המישור ABCD לבין המישור פאי. עכשיו הדרך הכי קלה למצוא זווית בין מישורים זה להעביר איזשהו אנך במישור אחד. אני רגע אסרטט את זה אולי שיהיה קצת יותר ברור. אני מעביר אנך במישור אחד ועוד אנך במישור שני, והזווית פה שנוצרת בין שני המישורים, שזו בעצם הזווית אלפא, זה הזווית שאני מחפש, תהיה שווה לזווית הזאת. למה? כי פה זה יהיה 180 מינוס אלפא, השלמה ל-360 במרובע, ולכן זה יהיה אלפא. אז בשביל למצוא את הזווית בין שני המישורים, אז אני רוצה את הזווית הזאת. עכשיו, הסרטוט שלי פה לא מדויק, בגלל שהזווית הזאת היא חייבת להיות זווית חדה, שאני מחפש זווית בין מישורים, היא תמיד יוצאת חדה. אז בואו ניקח רגע את המישור הראשון. המקדמים של המישור הראשון היו מפה, לקחתי את המינוס 2, 1, 2, והמקדמים של המישור השני, אז אם אני רוצה מישור שמאונח לישר הזה, זה בעצם יהיה 1, 3, 1. אני כוודא באמת עוד פעם שזה 1, 3, 1, שאני לא עושה פה איזושהי טעות. כן, וכל זה חלקי הערך המוחלט של זה, 2 בריבוע 4 ועוד 1 ועוד 4 זה 9, 1 ועוד 1 ועוד 9 זה שורש 11, ואני עושה קוסינוס אלפא, וכל זה בערך מוחלט, כי אני לא רוצה שתצא זווית קאה. ואם זה יצא שלילי, הרי זה הלמטה תמיד חיובי. ואם הלמעלה יצא שלילי, אז בעצם תצא לי זווית קאה, כי קוסינוס שלילי תמיד יוצא זווית קאה. אז אני רוצה שזה יהיה זווית חדה. אז מינוס 2 כפול 1 זה מינוס 2, ועוד 1 כפול 3, ועוד 2 כפול 1 זה יוצא 3. שורש 9 זה 3, אז זה פשוט מצטמצם, אז נשארתי עם שורש 1 חלקי 11. אז הזווית שלי, שיפט קוסנסר 1 חלקי שורש 11, יוצא 72.45. בוא נראה אם סיימנו את השאלה. כן, סיימנו את השאלה. נתונה משוואה. Z הוא מספר מרוכב, Z1 הוא אחד הפתרונות של המשוואה, והוא מייצג נקודה נמצאת במישר גאוס ברביע הראשון, כלומר נמצא פה, על מעגל שמרכזו בראשית הצירים. כלומר, משוואת המעגל תהיה X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה R בריבוע. ואני בעצם צריך למצוא את הרדיוס, זה אומר שאני צריך למצוא את הפתרון של הביטוי הזה. שאני מקבל דבר כזה לעבוד בטריגונומטרי לא ממש יעזור לי פה, אבל מה שכן, אני אוכל לעבוד עם שני נעלמים. כלומר, יהיה לי פה גם מרכיב מדומה וגם ממשי, שני משוואות, שני נעלמים, אני אוכל למצוא גם את ה-X וגם את ה-Y. אז נגדיר Z, X ועוד YI, ו-Z גג, שהוא בעצם הצמוד X מינוס YI, ואני אעשה Z גג בריבוע, זה X מינוס YI בריבוע, ואני פשוט אפרק את זה. X פלוס YI שזה ה-Z כפול ה-Z גג שלו שזה X מינוס YI שווה ל-X מינוס YI שזה ה-Z גג ועוד פעמיים ה-Z X פלוס YI ועוד 9 מינוס 7I ועוד 9 מינוס 7I. אז בואו נפרק את זה. אם פתרתם את זה בדרך יותר קצרה אני אשמח לשמוע. זה לדעתי הדרך האידיאלית לגשת לזה, אבל אולי יש דרך יותר נוחה. אז אם במקרה עליתם על משהו, אני אשמח לדעת. אז פה יש לי, אני אפתח את זה x בריבוע, מינוס 2x yi, ומינוס y בריבוע, אז ה-y בריבוע הופך לפלוס, אבל y בריבוע זה מינוס, אז זה מינוס y בריבוע. x בריבוע, מינוס y בריבוע, i בריבוע, זה הופך לפלוס. זה x מינוס yi ועוד 2x ועוד 2yi ועוד 9 מינוס 7i, ונקווה שאין לנו איזושהי טעות חישוב. אז יש לי פה x בריבוע, x בריבוע, x, y בריבוע. אני בעצם לוקח את כל המרכיבים הממשיים ואני רוצה לחבר אותם למשוואה אחת, ואת כל המדומים אני רוצה לחבר בנפרד. זה המדומים. אני אבדוק אם משהו מצטמצם לי, זה מצטמצם לי. 2x בריבוע לקחתי, 3x אני אעביר ולקחתי, ומינוס 9 שווה ל-0.
אז יש לי משוואה אחת, והמשוואה השנייה זה מינוס 2xy שווה למינוס yi ועוד 2yi, כלומר ל-y מינוס 7. טוב, בוא נפתור את המשוואה קודם כל עם הנעלם 1, אז אני אעשה מוד 5, 3, 2, מינוס 3, מינוס 9. קיבלתי 3 ומינוס 1.5. אבל הם אמרו לי שהנקודה נמצאת ברביע הראשון, כלומר זה לא רלוונטי, x חייב להיות חיובי, אז אני יודע ש-x שווה 3, ואני אציב אותו פה במשוואה הזאת, ואני אשאר עם נעלם 1. אז מינוס 2 כפול 3 זה מינוס 6y, מינוס 7y שווה למינוס 7, ו-y שווה 1. אז אני יודע שבעצם הנקודה היא 3 ועוד i, אז יש לי איזשהו מעגל שמרכזו בראשית הצירים, ונניח שיש איזושהי נקודה עליו שהיא בעצם 3 ועוד i. נניח שזה 3 ועוד i. זה 3, 1. אז אם אני רוצה למצוא את הרדיוס, אז יהיה 3 בריבוע ועוד i בריבוע, כלומר ה-1 בריבוע, ואז יצא שורש 10, אז משוואת המעגל היא x בריבוע ועוד y בריבוע, ושורש 10 בריבוע, כלומר 10. ועכשיו חוסמים במעגל ריבוע שאחד מקודקודיו מיוצג על ידי מספר זד אחד, חשבו את שטח הריבוע. אם אני רוצה לחשב שטח ריבוע, אז אני יכול לעשות את זה או לפי צלע כפול צלע, או אלכסון כפול אלכסון חלקי 2. ובמקרה הזה, בגלל שאני יודע שהריבוע מחלק לפי 90 מעלות פה זוויות מרכזיות, ואני יודע שהוא בעצם מורכב מקטרים, אם אני חוסם ריבוע במרכז במעגל, אז הוא תמיד מחולק ככה שזה יהיה קוטר, כי תמיד הזוויות של הריבוע הם 90. אז אם הרדיוס שלי הוא שורש 10, אז גם זה שורש 10 וגם זה שורש 10, אז האלכסונים הם זהים, אז זה פשוט יהיה פעמיים שורש 10 קוטר 1, פעמיים שורש 10 קוטר 2, 2 כפול שורש 10 כפול שורש 10 זה 20, ומצאתי את שטח הריבוע. אז חישבתי את שטח הריבוע, ואני רוצה למצוא את השיעורים של שאר קודקודי הריבוע. עכשיו, אני יכול לעשות הצגה טריגונומטרית, ואז תמיד להכפיל בסיס 90, כי כל פעם אני מתקדם פה ב-90, למרות שאני חושב שלהכפיל בסיס 90 פה יותר מסובך, גם במיוחד בגלל שפה אני לא אקבל משהו יפה, אין טנגנס יפה ל-1 ו-3, אז מילא אם זה השורש 3 או משהו כזה, אז זה היה יוצא יפה. אז אני פשוט יכול לקחת את הנקודה הזאת שאני יודע שהיא 3 ועודיי, ואני פשוט אכפיל אותה ב-i שזה זהה לסיס 90, אני פשוט משאיר את זה בתצוגה הזאת, ואני לא ממיר לתצוגה הטריגונומטרית. ואני שם על זה דגש, כי בדרך כלל במצב כזה אני כן אעבוד בתצוגה טריגונומטרית, אבל פה יהיה לי פחות נוח. אז אני אעשה 3i, ו-i כפול i זה מינוס 1, אז אני יכול להגיד שזה מינוס 1 ועוד 3i, וזאת תהיה הנקודה השנייה, מינוס 1, 3. ואני עוד פעם אכפיל ב-i, אז אני אקח את זה ואני אכפיל ב-i, וזה יהיה מינוס i, ו-3i כפול i זה מינוס 3, אז אני עכשיו ב... מינוס 3, מינוס 1. ופה אני אהיה ב-3 ומינוס 1. כל פעם אנחנו מכפילים ב-i ומתקדמים, אז מצאנו בעצם את השיעורים של שאר קודקודי הריבוע. אז אני יכול להגיד z1 שווה ל-3 ועוד i, z2 שווה למינוס 1 ועוד 3i, וככה הלאה להמשיך. ואחר כך מכפילים ב-r-cos alpha ועוד i sin alpha, כל אחד מהמספרים המייצגים את שני הקודקודים, שני קודקודי הריבוע נמצאים ברביע הראשון והשלישי. כלומר, הם הכפילו את זה ואת זה ב-R1 ובסיס אלפא. ומכפילים באלפא ועוד 60 וב-R2, כל אחד מהמספרים המייצגים את שני קודקודי הריבוע נמצאים ברביע השני והרביעי. כלומר, פה מכפילים ב-R2 וגם בסיס אלפא ועוד 60, שזה זווית שונה. הנקודות במישור גאוס המייצגות את התוצאות שהתקבלו לאחר ההכפלה יוצרות מרובע כמור חדש במישור גאוס, נתון ש-R1 לא שווה ל-R2, מהו סוג המרובע שהתקבל. עכשיו, בואו נתחיל רגע להבין מה קורה. קודם כל, בגלל שה-R1 לא שווה ל-R2, אז זה אומר שהאורך הוא שונה, הוא יכול לגדול או לקטון בצורה שונה, ולכן הנקודות ברביע הראשון יהיו או קצרות או ארוכות יותר מהנקודות ברביע השני והרביעי. אז ראשון ושלישי לא יהיה אותו מרחק. מה שכן, בגלל שזה בכל מקרה עובר במרכז המעגל, אני יודע שזה שווה לזה, וזה שווה לזה.
האלכסונים חוצים זה את זה. אז קודם כל בוודאות מדובר במקבילית, אבל בגלל שהם שינו את הזווית, אחד מהם הם הכפילו באלפא. אז זה אומר שהתקדמתי באחד מהם אלפא קדימה. נניח זה הלך אלפא קדימה. אבל השנים והרביעי לא רק הלכו אלפא קדימה, הם גם הלכו 60 קדימה. כלומר, אם לפני כן המרחק בין הזוויות היה 90 מעלות, אז עכשיו זאת הצמצמה ב-60, ולכן אחת מהמרחקים יהיה 30 ואחד יהיה 150. 90 פחות 60 זה 30. אז אני גם יודע שלא מדובר במעוין, כי האלכסונים לא מונחים זה לזה. האלכסונים לא שווים זה לזה, אז זה לא מלבן, ולכן זה גם לא יכול להיות ריבוע, ולכן מדובר במקבילית. אז זה סוג המרובע שהתקבל. ונתון כי שטח המרובע שהתקבל גדול פי 1.4 משטח הריבוע שחישבתם בסעיף ב', חשבו את R1 כפול R2. אז אני יודע שהראשון אמרנו הכפלנו אותו ב-R2, אז זה שורש 10 כפול R2, אז זה יהיה פעמיים שורש 10 כפול R2, זה האלכסון הזה. כפול פעמיים שורש 10 כפול R1, זה האלכסון השני. כפול סינוס הזווית שביניהם, שזה לא משנה אם אני אקח סינוס 30 או סינוס 150, שתיהם ייתנו לי חצי, אני יכול לבחור מה שבא לי, זה לא משנה. וזה חלקי 2, אז אני יכול לצמצם את זה ואת זה, סתם בשביל הנוחות שלי, שלא יהיה לי יותר מדי שברים. אז בואו נצמצם אותם. נעשה פה עוד סידור קטן, שורש 10 כפול שורש 10. זה 10, 10 כפול 2 כפול חצי, זה מצטמצם, אז נשארתי עם 10 R1 כפול R2. אז השטח של המרובע שהתקבל גדול פי 1.4 מהשטח שחישבנו. אז השטח שחישבנו היה 20, זה 1.4. אני יכול לצמצם את ההחסר, זה יצא לי R1 כפול R2, זה 1.4 כפול 2, וקיבלתי 2.8. וסיימתי את השאלה של המרוכבים. התחלתי את שאלה מספר 4. נתונה הפונקציה x היא ב-x, מצאת משוואת האסימפטוטות של הפונקציה מונחות לציר ה-y, אם יש כאלה. עכשיו, אם אני רוצה למצוא אסימפטוטה אופקית, יש כמה דרכים שאני יכול למצוא. א', אני יכול לעשות הצבה, אני יכול לעשות 10, 100, 1000, מינוס 10, מינוס 100, מינוס 1000 ולראות מה קורה. ואני יכול גם להשיף לאינסוף ובאמת לעשות הצבה. עכשיו, אם אני אשים אינסוף, אינסוף כפולי באינסוף כבר, אני רואה שהוא ממשיך עד אינסוף, הוא תמיד יהיה גדול יותר, לכן בקצה של האינסוף הימני אין לי אסימפטוטה אופקית. לעומת זאת, אם הייתי שם מינוס אינסוף, אז מינוס אינסוף כפול e במינוס אינסוף, שבמקום לקרוא לו e במינוס אינסוף, אני יכול פשוט להגיד שזה e באינסוף. מינוס 2 חלקי e באינסוף, ועוד 1, זה שווה ל-0, e באינסוף הרבה יותר חזק מאינסוף. 2 חלקי אינסוף זה 0, ואז זה יוצא 1. זה אומר שבמינוס אינסוף זה שואף ל-1, בצד ימין אין לי אסימפטוטה אופקית. אז את זה מצאתי. מצאתי את משוואת האסימפטוטות. וב-2 מצאו את שיעור נקודת החיתוך של גרף הפונקציה fx עם ציר ה-y. אז חיתוך עם ציר ה-y זה פשוט להציב 0, זה יוצא 0, מינוס 2 כפול לי ב-0 זה מינוס 2, ועוד 1 זה פשוט 0 מינוס 1. סיימנו את הסעיף השני. מצאו את תחומי העלייה ואת תחומי הירידה של הפונקציה fx. אז פה אני צריך לגזור את הפונקציה, יש לי פה גם מכפלה וגם e, נעשה את זה זריז. בינתיים נראה די פשוט. אז נגזור את זה, גזור כפול שמור ועוד שמור כפול גזור, מינוס הגזור, האחד נעלם. אני יכול להוציא את ה-e ב-x ולהגיד שזה 1 ועוד x מינוס 2. זה יוצא x מינוס 1. זה לעולם לא מתאפס והוא תמיד חיובי, זה x שווה 1, ולכן יש לי נקודת קיצון ב-1. אם אני רוצה למצוא את ה-y, אני יכול להגיד 1 כפול e ב-1, שזה פשוט e, מינוס 2e ועוד 1, אז זה 1 מינוס e. אז בואו רגע נמקם אותה, אני אוהב תמיד לעבוד במקביל לסרטט כדי שתמיד יהיה לי איזושהי בקרה, ואני לא רוצה לגלות את ההתנגשויות בסוף, אז לאורך התרגיל אני מסרטט. 1 מינוס C נמצא בערך פה, קצת יותר נמוך, 1, 1 מינוס C. אני כבר יכול פחות או יותר לנחש איך זה נראה, כנראה שזה נראה משהו בסגנון הזה. אני רוצה למצוא תחומי עלייה וירידה. אני אציב בנגזרת פעם אחת 0, פעם אחת 2. זה
תמיד חיובי, 0 יוצא שלילי, ואם אני אציב 2, 0, 2 זה יוצא חיובי, 2 פחות 1 זה יוצא חיובי. אז יוצא לי נקודת מינימום, בדיוק כמו שצפינו, מגיע לפה, ואמרנו שפה אין לי אסימפטוטה הופקית, לכן זה נראה ככה. אז מצאתי את תחומי העלייה ואת תחומי הירידה של הפונקציה, סרטטתי. נתונה הפונקציה gx, 1 מינוס x חלקי e ב-x מינוס x, המוגדרת לכל x, מצאו את משוואת האסימפטוטות של הפונקציה g של x, המונחות לציר ה-y. במילים אחרות, הם מבקשים אין לי אסימפטוטה הופקית. עכשיו, שוב, אני יכול לעשות הצבא, אני אציב 10, 100, מינוס 10, מינוס 100, נראה מה קורה, או שאני אשיף לאינסוף. עכשיו, אם אני אשים אינסוף, אז e באינסוף זה מספר מאוד גדול. רגע, אני אסדר את זה שנייה. אז 1 במינוס e באינסוף, זה החזקה הכי גבוה למעלה. למטה זה e באינסוף, זה החזקה הכי גבוה למעלה, זה יוצא מינוס 1. כלומר, אם אני אשים אינסוף, השתי מספרים הכי גדולים שולטים, והם באותה עוצמה, ולכן זה מינוס 1. אני בינתיים אסרטט את זה פה. אז יש לי אסימפטוטה אופקית כאן, שזה שואף באינסוף למינוס 1. ובוא נראה מה קורה במינוס אינסוף. אם אני אשים מינוס אינסוף, אז זה שואף לאפס, אז זה פשוט 1 פחות 0. ופה זה מינוס אינסוף, עוד פעם שואף לאפס, מינוס אינסוף. אז זה הופך לפלוס אינסוף, 1 חלקי אינסוף. זה פשוט 0, אז במקרה הזה פה יש לי אסימפטוטה אופקית גם פה. אז מצאתי את משוואת האסימפטוטות, מצאו את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה gx עם ציר x אם יש כאלה, אז אני ישווה את המונה, המונה הוא הדבר היחיד שרלוונטי פה. 1 מינוס e ב-x שווה ל-0, e ב-1 שווה e ב-x. או גם מה שאני יכול לעשות במקום להפוך את ה-1 ל-e ב-0, אני יכול להגיד שזה בעצם x שווה ללן 1, שזה שווה ל-0. אז בכל מקרה, פה בשתי המקרים זה x שווה ל-0, או שאני אעשה את זה ל-e בחזקת 0, או שאני אציב לן 1 וזה גם יהיה 0. אז מצאתי את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר x, ואני צריך להוכיח שהנגזרת של gx בעצם שווה ל-fx חלקי הדבר הזה. אז בואו ניקח את זה רגע, נגזור אותו ונראה מה אנחנו מקבלים. זה אמור להיות רק עבודה שחורה ולא יותר מזה. אז נגזור את הפונקציה, גזור של הראשון כפול שמור של השני, מינוס שמור של הראשון, שמור של הראשון זה e ב-x, כפול הגזור של השני שזה e ב-x מינוס 1. אני תכף אתייחס למכנה בריבוע, אני כרגע רק אסדר את המונה, מן הסתם בבגרות אני לא אדלג על השלב של המכנה, אני כן ארשום אותו לאורך כל הדרך. פה זה יצא e ב-x כפול x מינוס סוגריים מינוס e ב-2x פלוס e ב-x. אז זה וזה מצמצם. יש לי פה 2 e ב-x, אז זה x e ב-x מינוס 2 e ב-x מינוס מינוס זה פלוס 1, וכל זה חלקי המכנה בריבוע שזה e ב-x מינוס x בריבוע. בוא נראה באמת אם במונה היה לי את אותו דבר, אז זה x e ב-x מינוס 2 e ב-x ועוד 1, כן. אז הוכחתי גם את הסעיף הזה. עזרו בסקיצה של גרף הפונקציה fx ומיצו כמה נקודות מקסימום וכמה נקודות מינימום יש לפונקציה g של x. נמקו את תשובתכם. עכשיו, בגלל שאני יודע שהנגזרת של g של x שווה ל-f של x, המכנה בכל מקרה חיובי. אז מתי ש-f של x מתאפס זה מתי שהנגזרת של g של x מתאפסת, כלומר מתי ש-f של x מתאפס, אז יש לי נקודת קיצון ב-g של x, כי זה מתי ש-g תג x מתאפסת. אז אני רוצה לדעת כמה נקודות מקסימום ומינימום יש ל-gx, אז בעצם אני רוצה לבדוק מתי fx שווה ל-0, זה בעצם השאלה. מתי המונה של הנגזרת שווה ל-0? אז אני אסתכל פה, ואני רואה שיש לי שתי נקודות שבהם f של x שווה ל-0, והם לא שאלו אותי תשובה מדויקת, הם רצו לדעת רק כמה. עכשיו, אם אני רואה ש-f של x מתאפס פעמיים, אז אמור להיות לי שתי נקודות קיצון. אחד מהם יהיה פלוס לפני, הפונקציה חיובית ואז שלילית, אז יהיה לי מקסימום, ואז אחרי זה שלילי ואז חיובי, אז יהיה לי מינימום. אז יש לי נקודה אחת מקסימום ונקודה אחת מינימום. ואם אני רוצה לסרטט פונקציה של g של x,
אז יש לי את האסימפטוטות, אני יודע שיש לי נקודת מקסימום בצד השמאלי, פלוס ומינוס, אז נניח ככה, ועוד נקודת מינימום בצד הימני. אז יבוא מפה, ובערך ככה, מקסימום ומינימום. עכשיו אני רוצה לחשב את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה gx, על ידי ציר ה-x ועל ידי הישר x שווה מינוס 1, בערך פה, gx ציר ה-x, אז אני רואה ש-gx באמת זה הפונקציה העליונה, אז אני רוצה מינוס 1 עד 0, נכון? זה מה שהם ביקשו, שטח מוגבל, ציר ה-x, x שווה מינוס 1, ואני רוצה בעצם לעשות אינטגרל לפונקציה g של x, שהיא 1 מינוס e ב-x חלקי e ב-x מינוס x. אני יכול לזהות פה תבנית, שאם אני יוציא מינוס 1 גורם משותף, המונה יהיה e ב-x מינוס 1 חלקי e ב-x מינוס x, שזה בדיוק הנגזרת של זה. כלומר, יש לי פה תבנית של f tag x חלקי f של x, שזה בדיוק האינטגרל שלו, זה ln x. אז אני יכול להגיד שכל זה כמובן ב-dx, מינוס 1 עד 0, מינוס ln של e ב-x מינוס x. ומה שנותר לי לעשות זה להציב. אז אני קודם כל אציב את ה-0, זה יצא מינוס ln e ב-0 פחות 0, פחות מינוס ln e במינוס 1, שזה בעצם 1 חלקי e, ומינוס מינוס 1 זה פלוס 1. עכשיו האינטגרל של ln חייב להיות גם בערך מוחלט, ויש היגיון מאחורי זה, אז תבדקו אם כבר עשיתי סרטון שמוכיח למה האינטגרל של ln הוא בערך מוחלט, כי יש לזה היגיון, ולפעמים אנחנו עושים דברים באוטומט ואנחנו לא מבינים מאיפה הם באים, וזה בעצם מאוד מאוד הגיוני. אז אני מתישהו יעשה, יכול להיות שכבר עשיתי, תלוי מתי אתם צופים בסרטון. אז בעצם השטח הזה יוצא ln 1 שזה 0, וזה מינוס ln של 1 חלקי e ועוד 1, אז 1 חלקי e, נחשב אותו רגע, ועוד 1, נכון? או שזה מינוס 1 חלקי e, מה הצבתי פה? זה e במינוס 1 זה 1 חלקי e, ln answer, מינוס מינוס, הופך לפלוס, אז 0.313, וזה השטח לדעתי סיימתי, כן סיימתי את השאלה, יופי. התחלתי את שאלה מספר 5 ואני רוצה למצוא את תחום ההגדרה של הפונקציה, אז את הln שהוא x בריבוע מינוס 3, אני רוצה שהוא יהיה גדול מ-0, זה פרבולה מחייכת שחותכת בשורש 3 ומינוס שורש 3, וברגע שאני עושה את השורש 3 ואת המינוס שורש 3, אני רוצה גם, אחרי שסיימתי וגיליתי שהפונקציה מתקיימת אחריהם, אני רוצה לבדוק גם שאם מדובר באסימפטוטה האנכית או שמדובר בחור, שזה משהו שהוא מיוחד ללנים, שבקצה בדרך כלל אנחנו יכולים להתקל בסיטואציה הזאת. אז אני אציב את ה, נגיד מינוס 1.733 או פלוס 1.733, ואני אראה אם המספר מתכנס לאיזשהו מספר או שלא. במקרה הזה זה לא, ולכן יש לי אסימפטוטות אנכיות. לגבי אופקית, אין לי אופקית, אני איזשהו מכנה חזק יותר, ה-x הזה הוא מספר חופשי שגדל וקטן ככל שאני שם מספרים אינסוף או מינוס אינסוף. אז האסימפטוטות המאונחות לצירים זה פשוט x שווה שורש 3 ו-x שווה מינוס שורש 3. בשביל למצוא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה אני צריך לגזור אותה, אז בואו רגע נעשה, תן פה איזושהי גזירה. קופי. אז אני גוזר את הפונקציה. 1 ועוד הנגזרת חלקי r רגיל כפול, בואו נשווה את זה ל-0, זה יוצא, נכפיל ב-x בריבוע מינוס 3, אז יוצא x בריבוע ועוד 2x, לקחתי אותו ואז מינוס 3, ויש לי פה טרינום x פלוס 3, x מינוס 1, x שווה מינוס 3 ו-x שווה 1. ועכשיו אני אבדוק אם הנקודות שמצאתי נמצאות בתחום. אז 1 לא נמצא, כי זה 1.732 וזה מינוס 1.732, אז הוא נפסל. אבל אפילו שהוא נפסל, אני אבדוק מה קורה מבחינת תחום העלייה וירידה לפני התחום הסגור ואחרי. כלומר, התחום פה שבוטל, אם הפונקציה ירדה לפני, אז זה אמור לעלות אחרי, כי יש לי נקודת קיצון שנדרסה על ידי התחום. או אם זה עלה לפני, אז זה כנראה ירד אחרי. אז אנחנו נהיה ערניים לזה. ויש לו נקודה במינוס 3, אנחנו רוצים למצוא את ה-y שלה, כי היא כן נכנסת לתחום. אז יש לי פה מינוס 3 ועוד ln של 3 בריבוע מינוס 3 זה בעצם 6, וקיבלתי מינוס 1.208, אז אני פשוט אעגל את זה לזה. אז יש לי פה בעצם נקודה במינוס 3, מינוס 1.21.
ועכשיו אני רוצה לקבוע אם זה איזה, אם זה מקסימום, מינימום, אז אני אמחק את זה פה. יש לי פה מינוס 3, אני אציב פה מינוס 2, מינוס 4, נציב פה 2. אז אם אני אציב מינוס 4 בנגזרת, אז אני אקבל 1 ועוד מינוס 8 חלקי 16 פחות 3, שזה 13. זה מספר שלילי, אבל שהוא שבר, אז זה יותר גדול לחיובי, וזה באמת יצא חיובי שלילי. ואם אתם תציבו 2 בנגזרת, אתם תקבלו חיובי. כלומר, הנקודת קיצון שהתבטלה באמת תשנה לנו את התחומי עלייה וירידה. אז זו נקודת מקסימום, ופה יהיה לי איזשהו עלייה. מן הסתם, בבגרות אנחנו חייבים להציב את הכל, אנחנו גם נצטרך להראות את הדרך ולהגיד y tag מינוס 4 שווה, y tag מינוס 2 שווה וכו' וכו', להראות את ממש את הכל. אז מצאתי את שיעורי נקודות הקיצון, קבעתי את סוגן, סרטטתי את הפונקציה, ועכשיו אומרים לי ש-f tag x היא פונקציית הנגזרת של f של x, ואני רוצה למצוא את תחום ההגדרה של הנגזרת. עכשיו אני גזרתי את הפונקציה, ומבחינה אינטואטיבית אני אגיד ש-x בריבוע מינוס 3 לא שווה ל-0, כלומר x בריבוע לא שווה ל-3 ואז x לא שווה לפלוס מינוס שורש 3. זה מבחינה אינטואטיבית, כי הרי אני לא יכול לחלק ב-0, אבל מצד שני הפונקציה עצמה לא מתקיימת בכלל בין שורש 3 למינוס שורש 3, מה שאומר שאם הפונקציה לא קיימת אז גם הנגזרת לא קיימת שם, ולכן התחום הגדרה של הנגזרת גם לא מתקיים בתחום הזה, ובגלל זה התחום הגדרה של הנגזרת יהיה זהה לתחום ההגדרה של הפונקציה, כי הנגזרת גם לא קיימת בתחום הזה בדיוק. היא לא קיימת לא במינוס שורש 3, היא לא קיימת בשורש 3, והיא גם לא קיימת איפה שביניהם. אז זה לגבי תחום ההגדרה של הנגזרת. אני רוצה למצוא את משוואת האסימפטוטות של הפונקציית הנגזרת f תג x המונחות לצירים, אז מצאתי קודם כל את הפונקציות המאונחות לציר x, ואני רוצה לבדוק אם יש מאונח לציר ה-y. 2x חלקי x בריבוע מינוס 3, זה המכנה יותר חזק, זה שואף ל-0, אני אוסיף 1, 1 ועוד 0, זה בעצם 1. אז יש לי פה אסימפטוטה אופקית ב-1, זה פונקציית הנגזרת. ואני גם יודע שהנגזרת מתאפסת במינוס 3, כי ככה בעצם מצאתי נקודת קיצון. אז יש לי עוד נתון שאני יכול לעזר בו, ובואו נראה מה הם רוצים. יצא את הסימפטוטות, שיעורי נקודות החיתוכים הצירים. מצאתי עם ציר X, עם ציר Y, N, כי זה לא בתחום, ואני רוצה לסרטט סקיצה של הנגזרת, אם ידוע כי אין לה נקודות קיצון. אז אני יודע שאין לה נקודות קיצון. אני יודע גם את התחומי חיוביות ושליליות שלה, כי פה יש לי פלוס, כבר מצאתי מינוס ופלוס. הרי הייתי צריך לעזר בתחום חיוביות והשליליות של הנגזרת, כדי למצוא אם זה מקסימום או מינימום. אז אני יודע שהנגזרת קודם חיובית, ואז שלילית, ואז חיובית, וסיימתי את הסעיף הזה. עכשיו יש לי פונקציה חדשה, g של x שווה ל-e בחזקת f של x, המוגדרת באותו תחום. אז אני רוצה למצוא נקודות קיצון על הירידה, אבל לפני רגע שאני מהר לעבוד עם הפונקציה, אני רוצה לראות אולי יש איזושהי חוקיות שאני יכול להסיק. הרי זה בכל זאת מסתמך על הפונקציה הקודמת, אז רוב הסיכויים שהסעיפים מסתמכו על הפונקציה הקודמת, אבל אני רוצה לראות אולי אני יכול לעשות איזה משהו שאני אעזר בו. עכשיו, במיוחד שמדובר ב-e ובלן, שיש לזה חוקי לוגריתמים. אז אני יכול להגיד ש-g של x זה e בחזקת x כפול e בחזקת לן x בריבוע מינוס 3, כי הרי אם אני מכפיל ביניהם אז יש פלוס בחזקה. אבל אני יכול לשנות את הלן ללוג של e. ואז יהיה אולי יותר ברור החוק שמתקיים פה. זה וזה זה, ולכן נשארתי עם x בריבוע מינוס 3, כלומר יש לי פונקציה מאוד יפה של g של x. לא יודע אם זה רלוונטי, אבל בכל מקרה אמרתי נעשה איזשהו סדר פה, ועכשיו אנחנו עוד פעם כנראה נצטרך אולי לעשות איזשהו סרטוט, אז בואו נראה עוד פעם מה קורה פה. מצאו את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה gx וקבע את סוגה, אז אני יכול לעבוד עם הפונקציה המסודרת שסידרתי קודם, ואני גם יכול פשוט להגיד הרי שאם g של x שווה ל-e בחזקת fx, אז g tag x שווה ל-e בחזקת fx כפול הנגזרת של החזקה. ומתי f tag x שווה ל-0? כאשר x שווה מינוס 3, אנחנו מצאנו את זה. אז זה אומר שהקיצון של fx זאת הקיצון כמו של gx מבחינת ה-x. ובגלל ש-e ב-f של x תמיד חיובית, וה-f תג x זהה
ל-F תגיקס המקורית, זה אומר שזה אפילו אותם תחומי עלייה וירידה. גם אמרו לי שהיא מוגדרת באותו תחום כמו F של X, אז רגע שאני לא אתבלבל, אני רק אסמן פה מינוס שורש 3 ושורש 3, זה פה נמחק. ה-Y לא יהיה אותו דבר, כי ה-Y בפונקציה המקורית היה מינוס 1.21, אז אם אני אעשה פה E במינוס 1.21, אז E בחזקת answer, זה יצא 0.298. אז זאת הנקודה, תהיה פה במינוס 3, 0.298, ואני יודע שאם לפני כן זה היה מקסימום, אז גם עכשיו זה צריך להיות מקסימום. לא בטוח לגבי, אני רגע רוצה להיזהר עם איך שאני מסרטט אותה, אני אחכה עם זה, ואני רוצה למצוא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה, מצאתי אותה ומצאה את תחומי העלייה ותחומי הירידה של הפונקציה, אז גם אותו דבר בדיוק, עולה, יורד, עולה. העניין הוא שאי של fx לעולם לא תהיה שווה ל-0 והיא לעולם לא תהיה שלילית, זה אומר שזה לא יכול להיראות ככה. אז נניח שזה נראה ככה, אני גם יכול להציב איזשהו מספר כמו מינוס 10, מינוס 20, לראות מה קורה, אבל אם אני אשים מספר שקרוב למינוס שורש 3, אז מה יקרה? אם אני אשים מספר שקרוב למינוס שורש 3, אז יהיה מינוס שורש 3 ועוד לן שמאוד מאוד קרוב ל-0, כלומר 3 פחות 3, אבל טיפה יותר גדול, אז זה יצא 0.00001, מה שנותן לי מספר מאוד שלילי, ואם זה מספר מאוד שלילי, אז E בחזקת מספר, סתם דוגמה 100, זה כבר שואף ל-0, אז פה יהיה לי איזשהו נקודה, אבל זה גם יהיה חור, כי אני לא יכול להציב הרי בתחום הגדרה שורש 3, וכנראה שגם פה זה יהיה אותו המצב, כלומר יהיה לי פה איזשהו חור שאני לא יכול להציב, וזה יגיע מפה. כי גם אמרנו, הרמז שלי לזה היה שהפונקציה חייבת להיות חיובית. עכשיו שוב, אני לא יודע אם זה רלוונטי לשאלה, אבל אני רוצה לראות עם מה אני עובד. עכשיו אני רוצה לחשב את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה y שווה f תג x gx, ו-gx זה e של fx. אז קודם כל הפונקציה שלי זה e של fx כפול, שזה ה-g, זה e של fx, ו-f תג x זה זה. עכשיו האינטגרל של זה הוא די ברור, כי יש לי e בחזקת fx כפול הנגזרת הפנימית שלו, אז האינטגרל שלו יהיה פשוט היא ב-fx. ואני רוצה לחשב את השטח המוגבל לידי הישרים x שווה מינוס 4 ומינוס 3, אז המינוס 3 הולך למעלה, מינוס 4 למטה, וכל החקירה שלי בעצם לא הייתה כזאת קריטית, כי הייתי יכול לחשוב הרבה פחות. אז יפה, אז אני קודם כל אעשה אינטגרל, אני אציב את ה-e ב-f של מינוס 3, פחות ה-e ב-f של מינוס 4. אם אני אשים e ב-f של מינוס 3, אני כבר חישבתי את זה, זה יצא לי, כמה יצא לי? 0.298. נכון, זה הפונקציה המקורית, כן, אז זה יצא לי 0.298. פחות e של f של מינוס 4. אז רגע נציב בפונקציה פה, ב-x של המינוס 4, אז זה יצא לי ln 16 פחות 3. פחות 4, E בחזקת answer, ויצא לי 0.238 ו-0.298 פחות answer, יצא בערך 0.06, וסיימנו את הבגרות. הסרטון הזה הוא סרטון אחד מתוך פלייליסט של פתרון בגרויות 582, אתם מוזמנים ללכת לראות את זה כל פעם שאתם נתקעים, ואני מוציא כל הזמן תוכן חדש, אז תעשו סאבסקרייב ככה שתוכלו לעקוב אחרי כל מה שאני מוציא.